שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרוסופ. מה שלומכם? את הסרטון הראשון בשנת 2021 אני רוצה לצלם בפורמט קצת אחר, שונה מהרגיל. כמו שאתם יודעים, יוטיוב זה מדיה, ומדיה זה תקשורת, ואני רוצה להוכיח לכם את זה. הסרטון של היום יהיה במתכונת של שאלות ותשובות. כמו שאתם יודעים, יש לי הרבה תגובות לסרטונים, אני מאוד משתדלת לענות על כולם, לתת מענה ראוי, מכובד ומסביר כמה שאני יכולה במסגרת של יוטיוב, כי שוב פעם זה לא ייעוץ פרטי, זה שאלות כלליות יותר שחוזרות על עצמן. לכן החלטתי למקד אותם במקום אחד, וכמובן שסרטון בסרטון כזה אני אפרסם בהמשך גם עם הופעה של שאלות חדשות, נושאים חדשים שעולים, אז בואו נראה איך זה עובד. אנשים שמגיעים לערוץ שלי זה אנשים עם כל מיני רמות של ידע בסבונאות ובכימיה בכלל. לכן השאלות שנשאלות הן שאלות בכל מיני רמות. ברמות שמתחילים, ברמות שמתקדמים, ברמות שאלות נקודתיות, אבל יש שאלה למשל שחוזרת על עצמה מספר רב של פעמים. קטיה מצ שואלת, או מגיבה, סווטה זה מהמם, עשית לי חשק להכין את זה. יש לי הכל חוץ מהסודה, איפה קונים? שאלה הזאת חוזרת בכל מיני גרסאות שונות, למשל עומר ברקוביץ', עומר תחליף את האבטר שלך, הוא פשוט מפחיד. הוא שואל, אפשר לקנות סודה קאוסטית שמוכרים בטמבור? ישי פרץ שואל, האם אפשר מוצרי נטו טבעיים, בלי סודיום, סודה קאוסטית, אקוסטית הוא כותב, וכו'. חשוב מאוד להבין שסבונאות, אמנם זה יצירה, וזה מאוד מזכיר בישול, אבל זה כימיה. זה הרבה כימיה ופיזיקה שעומדים מאחורי התהליך. כן? תחשבו בהיגיון, אלה שיודעים, אל תחשבו כי אתם יודעים, אלה שפחות, תחשבו בהיגיון. איך אפשר שמנים וחמות, משהו שהוא נוזלי ומשהו שיש לו תכונות מסוימות, להפוך למשהו אחר, משהו אחר בתכלית. אנחנו חייבים תהליך כימי שנוצרים בו חומרים חדשים. איך שמנים להפוך לסבון. סבון הרי זה חומר בפני עצמו, כן? אז יש לו מבנה מולקולרי מסוים. איך אנחנו יכולים לעשות את זה? איך אפשר לעשות סבון נטו טבעי? אז בואו, לפי ה-FDA האמריקאי, סבון לא יכול להיות טבעי. אסור לכתוב על סבון שהוא טבעי, סבון אין בטבע. בסדר, אפשר לגדל אותו, אפשר לדוג אותו, אפשר לקחת אותו ממקום איזשהו לחפור ולקבל. זה תוצר ידיים של בן אדם. לכן אנחנו נעזרים פה בתהליך כימי בשביל ליצור חומר חדש, שנקרא ספוניפיקציה, ספוניפיקיישן. והתהליך הזה מתאפשר בעזרת ריאקציה כימית של חומצות שומן עם הידרוקסידים. הידרוקסידים, נטרן הידרוקסיד, סודה קאוסטית, או שלגן הידרוקסיד, פוטש או פוטסיום הידרוקסיד. מתקבלים סבונים כתוצאה מתגובה כימית. אי אפשר להכין סבון בלי הידרוקסידים. אחרת זה פשוט לא יעבוד, זה יישאר שמנים וחמות איך שהם, וסבון אנחנו לא נקבל. אז השאלה איפה קונים סודה קאוסטית, אם אפשר להשתמש בסודה קאוסטית שמוכרים בטמבור או בחנויות של חומרי בנייה. במציאות שלנו שחלק מהמקומות פחות זמינים עכשיו, וחלק מהמקומות והמקורות יותר, הייתי ממליצה בתור התחלה לרכוש סודה קאוסטית שיש לה פירוט של רמת הניקיון שלה. אנחנו צריכים סודה קאוסטית לסבונים שרמת הניקוי 99%. בדרך כלל בחנויות כמו טמבור וחומרי בנייה, הום סנטר אייס וכאלה, מוכרים סודה קאוסטית לפתיחת סתימות. מאוד חשוב לקרוא שזה במרכיבים שזה רק סודה קאוסטית בפנים. זאת אומרת שאין שם תוספות כמו, לא יודעת, אלומיניום וכאלה, בשביל שהקריסטלים של סודה קאוסטית לא ידבקו. הרבה פעמים מוסיפים את זה חומרי בנייה כאלה ואחרים, שהאבקה תשאר אבקה. אם החומר הזה נכנס לתוך סבון, הוא יכול לשנות את התהליך, את הכימיה של סבון. ואנחנו לא רוצים את זה.
מומלץ כמובן לקנות סודה קאוסטית מספקים של חומרי גלם לקוסמטיקה, ויש כמה וכמה כאלה בארץ, ופשוט תרכשו שם חומר נקי, תזמינו משלוח או תבואו לקחת בעצמכם, וזהו, פשוט ככה. אוקיי, שאלה הבאה, שראיתי שגם חוזרת על עצמה, זה דווקא שאלה מצופים שלי לא דוברי עברית. כמו שאתם יודעים, יש אנשים שהם רשומים מכל מיני מדינות לערוץ שלי. למשל, סינתיה רייצ'ל. סינתיה, hello, how are you doing? You're from India. Here's your comment. Thank you so much, ma'am. Love from India. We'll definitely let you know how they come out as hopes. So thank you very much, Cynthia, and all of my not Israeli viewers. Thank you very much for patience, because subtitles, it's a little bit of handcrafted work for me. Because Hebrew is in YouTube, there is no option for automatic subtitles, and I have to make them by my hands, but just to write it down. And sometimes after I publish my video, it took a couple of days, 2-3 days maximum, to make subtitles in English, in Deutsch, in German, in Russian. So please be patient. I add my subtitles, and finally you can get more information about my videos. By the way, I write all of words or most important messages in English in the first version, so you can see it and enjoy it. And thank you very much, Cynthia. Hello from Israel. שאלה הבאה שהיא חוזרת על עצמה גם כאן מספר פעמים. סרטון נפלא, איזבל כותבת. סרטון נפלא, הסברים ברורים ופשוטים, כל הכבוד לכפיר. כפיר זה הבן שלי, יש לנו סרטון של הכנת סבון למתחילים. אז היא שואלת שתי שאלות, איפה קונים סודה קאוסטית, שאמרתי שרצו לקנות במקומות של חומרי גלם לקוסמטיקה, ככה רוכשים סודה קאוסטית טהורה, ואיפה משיגים חימת שיה בכמויות כאלה. תודה רבה. נכון, בחנויות טבע מוכרים חימת שיה וכל מיני שמנים אחרים בכמויות קטנות, איזה 200 גרם, 100 גרם בצנצנת, וזה יוצא מאוד יקר, זה יכול לעלות איזה 40 שקל ל-100 גרם. כמובן לסבנות זה לא מתאים, אז אנחנו פונים לאותם ספקים של חומרי גלם לקוסמטיקה, פשוט ככה, יש להם את זה בשליש מחיר, ברבע מחיר, אפילו אם קונים רק קילו, זה יכול לעלות כמו 100 גרם בחנות טבע או חנות פארמה אחרת. ענית טרזדרוב שואלת אותי, שלום ספטה, שלום ענית, תגידי, האם ניתן להסתפק בעירוב ידני ללא בלנדר מוד? מדוע כל סרטוני הכנת סבונים משתמשים בבלנדר מוד? בלנדר מוד זה קדמה טכנולוגית, זה כמו כל דבר בבישול, את יכולה למעוך תפוחי אדמה, לא יודעת, ודבר, לעשות איזשהו משהו פירה באופן ידני, ככה אפשר לעשות את זה בעזרת בלנדר. בלנדר בעזרת הסכין, הסיבובים שם מאוד גבוהים, אז התהליך פשוט מהיר יותר ואחיד יותר. אפשר לעשות עם בלנדר, כלומר מיקסר רגיל או בעירוב ידני, זה פשוט ייקח הרבה יותר זמן. אם אנחנו חוזרים אחורה בהיסטוריה, אנחנו זוכרים את הסרטונים האלה שחיות, כל מיני פרות או חמורים מסתובבים מסביב לכלי שמכינים סבון, ועושים סיבוב על גבי סיבוב על גבי סיבוב על גבי סיבוב. כל זה חוסר בלנדר. בואו חבר'ה, תשקיעו 50 שקל, 100 שקל, תקנו לכם בלנדר, תשקיעו השקעה ראשונית של בלנדר פשוט, בלנדר מוט נרוסטה כמובן, רצוי, לא פלסטיק. זה פשוט ישרת אתכם הרבה זמן. רחל זית, היי רחל, מה שלומך? שואלת שאלה בתגובות, היי סווטה, סרטון מהמם. תודה רבה. כפיר כוכב, תודה רבה בשם כפיר. לגבי החליטה, אפשר חליטת עשבים מהגינה, כמו שמכינים תה, למשל חליטת עשב לימון. כן וכן, בטח אפשר להשתמש בכל חליטה, לעשות אותה קצת יותר חזקה מהרגיל. הייתה עוד שאלה לגבי
אם משתמשים במים מזוקקים כשמכינים חליטה. תראו, כשמכינים חליטה משתמשים במים שעברו הרתחה. רתיחה בעצם מצמקת את המלחים ומתכות שיש בתוך המים לתוך קרום הזה של המיץ, הוא נקרא. אז אם אנחנו משתמשים במים שעברו הרתחה, למעשה זה מאוד קרוב למים מזוקקים. אני מאמינה שלאנשים באופן כללי אין כל כך גישה למים מזוקקים. זה עוד הוצאה, זה עוד טריחה, זה עוד ג'ריקנים שצריך להיפטר מהם אחר כך. ואם אנחנו לוקחים סבונאות כאג'נדה של אפס פסולת, אז זה עוד פסולת שצריך לעשות אותה משהו, ועוד פסולת שצריך לזהם איתה את הסביבה שלנו בצורה כזאת או אחרת. אז אני מאמין שלי אומר שתשתמשו במים שעברו הרתחה. זה מים מאוד קרובים למים מזוקקים. עכשיו היו פה דיסלייקים, אנשים מאוד נעולים על איזשהו משהו אחד. אני רואה במים מזוקקים יתרון, ושאין אותו פשוט בסבון שלא השתמשו בו במים מזוקקים. זו דעה שלי אישית. תודה רבה. שאלה של אביגיל פורט. היי אביגיל, מה שלומך? שלום סווטה, תודה על המתכון והסברים. ממש עוזר. שאלה. יש לי פתיתי סבון מוכנים מגליצרין. האם אני יכולה להשתמש בהם במקום סודה הקאוסטית? אביגיל ושאר הצופים. סבון גליצרין זה סבון מוכן. זה כמו לקחת סבון ולשים אותו לסבון במקום סודה קאוסטית. זה תהליך של ספוניפיקציה כבר הסתיים שם. הוא לא השתתף בספוניפיקיישן של סבון חדש. חוץ מזה שסבון גליצרין, במיוחד זה שקונים במקסטופ ובכל מיני מקומות כאלה של יצירה, זה סבונים שעשויים, חצי מהם זה אלכוהול וכל מיני ממיסים של סבון בגליצרין שאפשר להמיס אותו במיקרו ולמזוג אותו אחר כך. זה לא באמת סבון. אנחנו פה מדברים על סבון מאפס. סבון מאפס, אפס, למה אפס? כי היו שמנים והפכו לסבונים. אנחנו חייבים סודה קאוסטית או אשלגן קאוסטי בשביל לקבל סבון. אז לא. אוקיי, שאלה. הודיה סימנטוב, שלום הודיה, מה שלומך? כותבת לי, תודה רבה על הסרטון היפה שמסביר בדיוק את התהליך. בבקשה. התחלתי לאחרונה לחקור את התחום, אשמח בבקשה לדעת איך אפשר לדעת כמה זמן צריך לחכות שסבון אפשר להשתמש בו והאם זה משתנה בין סוגי הסבון. אוקיי, יש כמה סוגים של סבון. יש סבונים מאפס ויש סבוני גליצרין. סבוני גליצרין אפשר להשתמש בהם אחרי שהם מתקררים. בסדר, שממיסים אותם במיקרו, מוזגים, ואז זה מתקרר, ואז אפשר להשתמש בהם. אם אנחנו מדברים על סבון מאפס, אז יש מושג כזה שנקרא זמן ההבשלה. אפשר להשתמש בסבון בטוח ולא מסוכן להשתמש בסבון אחרי שספוניפיקציה נגמרת, שזה בדרך כלל מסתיים ב-99.9%, יומיים אחרי איחוד של הסודה עם השמנים. מתי יותר טוב להשתמש בסבון? כשהוא מתקשה מספיק. זה יהיה זמן הבשלה, אני משאירה מתחת לסרטון לינק לגבי זמן ההבשלה של סבונים. פחות או יותר זה חודש, כן? זה 4 שבועות. שבזמן הזה עודף הנוזלים יוצאים מהסבון, הסבון מסיים מבנה של קריסטלי של המולקולות של סבון, ויש שם עוד כמה תהליכים, הלינק מתחת לסרטון אפשר להיכנס, וזה מאמר שאני כתבתי אותו יותר לפני שנה וחצי. תיכנסו, תקראו, תשכילו, כן? כי עיבוש של סבון אומרים, אבל זה למעשה הבשלה, חוץ מעיבוד של המים, קוראים שם עוד כמה תהליכים, וסבון, אני תמיד אומרת שזה כמו יין טוב, כמה שיותר זמן, ככה יותר טוב. ג'י שואל, או שואלת, הסברים מצוינים. בבקשה, שאלה, באופן כללי, באיזה סוג של שמן כדאי להשתמש בהכנת סבון? שמן קוקוס, רגיל, אורגני, שקרה, וגם לגבי שאר השמנים, כולל שמן דקל. אוקיי, תראו, סבונאות זה כימיה, כמו שאני אמרתי, וחשוב להבין שכל מה שנמצא במגע עם סודה קאוסטית עובר שינוי כזה או אחר. שמנים למשל הופכים לסבונים, וכל דבר שנמצא במגע עם סודה קאוסטית משתנה. ככה למשל כל מיני תוספות משנות את הצבע שלהם. שמנים יותר מסוימים מתאדים ונעלמים. נוכחות של ונילין, הסבון הופך חום.
כל מיני תהליכים קורים בזכות זה שסודה קאוסטית זה חומר פעיל מאוד, ובזכות זה שקורים תהליכים כימיים של שינוי. אז מאוד חבל, לפי דעתי, להשקיע בשמנים אורגניים או כפי שקרה, כי הם הרבה יותר יקרים בדרך כלל להכנת הסבון. הרי תפקיד של סבון זה לנקות. לנקות טוב יכול סבון עם מתכון מאוזן, מתכון טוב, עם אחוזי ניקיון נמוכים יחסית, וכל שאר הפרמטרים גבוהים יחסית. ככה שלפי דעתי, כן, ואני רואה שוב פעם דיסלייקים מתחת לסרטון, לפי דעתי, לדעתי הצנועה, צריך להשתמש בשמנים כמה שיותר פשוטים, כי בסופו של דבר זה סבון שבא במגע מספר שניות עם העור, והוא צריך רק לנקות טוב, ולא לנקות טוב מדי את העור. אוקיי, עוד שאלה. שתי שאלות בעצם, או תגובות יותר נכון, שהן קשורות אחת לשנייה. עומרי תם שואל, הספת סרטון מפורט ביותר, איזה כיף. אשמח לדעת אם יש לך המלצות ותוספות נוספות, פרט לקפה ושיבולת שועל, שלבים מומלצים עם שמנים אתריים. תודה רבה. בבקשה עומרי, אני מאוד כיף שאתה נהנה ומגיב, וגם אותי זה מדרבן, התגובות שלכם והשאלות, הן מדרבנות אותי וגורמות לי לחשוב שוב על דברים, ולראות אולי את התהליך שאני מכירה ואוהבת בזווית אחרת. וקצת לפתוח את האופקים ולצאת מאזור הנוחות. אוקיי, אז חוץ משיבולת שועל וקפה אפשר להוסיף לסבון הכל. מה שחשוב, הכלל החשוב ביותר, זה שבסופו של דבר, כן, התוספות שלכם יהפכו להיות חלק מהסבון. לכן, אם זה פירה של ירקות נגיד, זה צריך להיות תחום דק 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 ברמה כזאת, שזה הופך להיות חלק ממולקולות של סבון. אחרת זה פשוט מתאפש, נהיה עובש בחתיכות של אבוקדו נגיד, או גזר, או כאלה דברים, או תפוח, או בננה, שמוסיפים אותם לסבון, יכול להיווצר שם בפנים עובש בחתיכות שהסבון לא נכנס לתוכם, שהסודה קאוסטית לא מגיעה לשם. והחיידקים בפטריות הם מאוד אוהבים פירות וירקות, כמו שאתם יודעים, יש להם חמצן, יש להם מים, יש להם מזון, אז הם מתחילים להתרבות, ואפשר לראות דברים מזעזעים בסבון, וממש עובש בחתיכות של אבוקדו, נגיד, שיש בתוך הסבון. לכן, כל מה שאתם מוסיפים צריך להיות תחום דק, ברמה של לא מולקולות, אבל חתיכות כמה שיותר קטנות, בשביל להתערבב טוב עם הסבון, ולהיות חלק ממנו. אוקיי, עוד שאלה הבאה לגבי שמנים אתריים. שלבים מומלצים של שמנים אתריים. אוקיי, סבונים, כי הם פשוט נעלמים משם, גם בזמן של ספוניפיקציה, גם בזמן של הבשלה של סבון, כי זו תקופה ארוכה, וכמו שאנחנו יודעים, שמנים אתריים הם מאוד נדיפים. לכן, נגיד, בחלק מהמקרים אני בוחרת להשתמש בתמציות ריח מיוחדות, שהן נועדות לסבונים מאפס, כן? יש גם כל מיני קטגוריות, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל יש נגיד שמנים אתריים של עדרים, תפוז, לימון, הם לא נשאר מהם זכר בסבון, אלא אם כן זה שמנים אתריים folded. folded זה אומר שהם עברו זיכוך כמה פעמים, אז יש פי 5 ויש פי 10, בארץ אין אותם, יש אותם, ראיתי באתרים בארצות הברית ובאנגליה, והם יכולים לשרוד ספוניפיקציה בהבשלה. לרוב שמנים אתריים של עדרים, לימון, תפוז, אשכולית אולי קצת, כן, הם לא שורדים, הם שמנים אתריים זולים ואנחנו מטפלים עליהם בתור מתחילים, גם אני, כאילו כשהתחלתי אמרתי, יואו, איזה שמן אתרי זול, אני אשתמש בו. ואז אני רואה שלא נשאר זכר מהשמן הזה, וחבל, כי אנחנו השקענו כסף, השקענו מחשבה, כי רצינו סבון בניחוח של לימון. אז אם אנחנו רוצים ניחוח של לימון, אנחנו נשתמש בלמונגרס. למונגרס זה לא עדרים, למונגרס זה עשף, כן? זה עשף לימון. או שמנים תמציות ריח, מה שנקרא, בשביל לתת ניחוח של לימון לסבון. אוקיי, הקור שבניחוח ארומתרפיה. כותבת לי, זה בסרטון, אני זוכרת שזה תגובה לסרטון של טרייס ואמולסיה. שם השתמשתי בתמצית וניל של אפייה, כי רציתי לתת ריח של וניל לסבון, באחד הניסויים שלי שעשיתי, והיא כותבת לי ככה, האם הריח של תמצית וניל באמת נשאר לאחר
שהסבון מוכן. לא. אני מניחה שזו תמצית וניל שמוכרים בחנויות. כן. תמציות וניל שמוכרים אותם לאוכל, כן, למטרות של מאכל, הן מכילות אלכוהול. הרבה פעמים 60% מתמצית ריח או טעם של וניל זה אלכוהול. אלכוהול וסבון מאפס לא הולכים ביחד. אלכוהול הורס את התהליך של ספוניפיקציה, לוקח אותה לכיוון אחר, ולכן הסבון שמתקבל הוא מתפורר, הוא בקושי סבון, הוא מתקשה מאוד מהר, הוא מתנהג זוועתית, והוא גם לא נותן ריח של וניל. אם אנחנו רוצים ריח של וניל מבחינת שמנים אתריים, יש אפשרות, יש CO2, איך זה נקרא, שמן אתרי של וניל הטהור הוא כל כך יקר שזה מאבד את כל ההיגיון להוסיף אותו לסבון. בואו נחשוב שנגיד 15 מיליליטר עולים יותר מ-70 שקל, ואנחנו יודעים שסבון בא במגע ממש מספר שניות, אז זה לא שווה את זה. שמן אתרי הזה הוא יותר מתאים לקרמים ולכל מיני חומרים אחרים ולא שונים שנשארים לפחות על הגוף, אבל לא סבון, זה פשוט בזבוז של החומר ובזבוז של משאבים. יעלום גליק, היי יעלום, מה שלומך? תודה רבה. הסברים שלך כל כך מלמדים, איזה כיף ותודה על הדיוק. שאלה, למה מוסיפים שיבולת שואה אלכוהולית ולמה סודיום לקטט, אם אפשר בלי? שאלה שחוזרת על עצמה, אם אפשר בלי משהו בסבון לעשות מתכון, כי אני נותנת מתכונים ואני מוסיפה תוספות ואנשים אין להם או שהם לא יודעים בשביל מה זה. כל דבר שנכנס לתוך הסבון יש לו סיבה. יש סיבה למה מוסיפים אותו. שיבולת שואה אלכוהולית זה שיבולת שואה שהכינו אותה ברמה מולקולרית, כן? היא ממש כמו פודרה, היא מאוד, יש לה אפקטים אנטי-דירקטיים מובהקים ומוסיפים אותה למים ממש בשקיות, וזה באישורים של FDA, זה חומר שמרגיע את האור. כשמוסיפים אותו לסבון, חוץ מהרגעה, זה מצמק את הסבון. נגיד חימרים גם עושים אותו דבר. הם עושים סבון מוצק יותר, חוץ מצבע וקטע אסתטי, הם עושים סבון מוצק יותר ונגמר לאט יותר בשימוש. הרי מה הבעיה בסבונים טבעיים? שנגמרים יחסית מהר. אז בשביל שזה לא יקרה, הם מוסיפים כל מיני תוספות. למשל סודיום לקטט. סודיום לקטט זה מלח טבעי, שכשמוסיפים אותו הוא מצמק גם כן, עושה סבון מוצק יותר, ואפשר לחלוץ את הסבון מהר יותר מתבנית, והוא נגמר לאט יותר בשימוש, מעט לאט יותר, כן, לא במקום שבוע עכשיו חצי שנה, אלא הוא מעריך את חיי שימוש של סבון. אפשר לא להוסיף סודיום לקטט, זה תוספת רות לנגפורט, היי רות, מה שלומך? כותבת לי בתגובות מדהים, האם אפשר להחליף את הסוכר והמלח במשהו, אפשר לוותר עליהם. כמו שבתשובה הקודמת שלי, יש סיבה למה מוסיפים סוכר ומלח, שוב מלח עושה סבון מוצק יותר, גם נוזלי, זו הייתה שאלה בסרטון של סבון נוזלי, וסוכר הוא מגביר הקצפה יותר נכון, הוא מייצב את הבורות של סבון, וככה נותן תחושה של סבון שמחציף יותר, שאנחנו אוהבים סבונים שמחציפים, אפשר לוותר, כמובן, אבל כשמוסיפים אותם יש מטרה. אז יש הבדל בין הסבונים, כן? ורצו שהסבון שלנו יהיה כמה שיותר מושלם, שהוא יהיה גם קשה וגם לא נמס מהר בשימוש וגם לא נגמר מהר וגם מקציף חוץ מנעים ויפה. עדן חן, שלום עדן, מה שלומך? כותבת לי ככה, היי, איך אני יכולה לדעת שהסבון שלי טוב? מה חשוב לדייק ולשים לב בהכנה כדי שסבון יצא הכי מוצלח? הכי חשוב שבשביל שסבון יצא כמה שיותר מוצלח זה ניסיון. זה לנסות מתכונים, ללמוד לעשות מתכונים, לבנות אותם, להבין איך זה עובד, להבין מה משפיע על מה. שעון סבון ברור שצריך להיות החבר הכי טוב שלך בשביל דברים כאלה. לעשות סבונים, פעם להוסיף משהו אחד, לנהל יומן, כן, לרשום מה הוספתי, לאיזה כמות, מה התוצאות, סבון מוצלח, סבון לא מוצלח, סבון ככה, סבון ככה, ולנסות. אני בכלל ממליצה לעשות כמה שיותר ניסיונות בכמה שפחות סבונים. זאת אומרת, לקחת תבנית של 600 גרם, שכל פעם זה 4 סבונים, לרוץ עם מתכונים, כן, לעשות אחוזי מים שונים, פעם לשים חלב, פעם לשים מיץ, פעם לשים זה, פעם לנסות ולראות מה טוב לך, כי מה שטוב לך לא בהכרח טוב לי. כשאת רואה את הסבון המושלם,
כן, שיצא סבון הכי מוצלח, מה שמוצלח בשבילך, זה לא דווקא מוצלח בשבילי. כן, אני למשל אוהבת סבונים שהם א', ב', ג', ואת אוהבת סבונים שהם ד', ה', ו', ט', לא יודעת, whatever. אז ניסיון. וניסיון זה מה שנרכש עם הזמן. אז לחזור על פעולה, כן, לשנות דברים מסוימים, לנהל רישום, כך אפשר להגיע למסקנה מה משפיע על מה ומה עונה לך על הדרישות שלך הכי הרבה והכי טוב. אוקיי, אני חושבת שזהו להיום, חפרתי מספיק, התחלנו שנה חדשה, 2021, אני מקווה שהשנה הזאת תהיה מוצלחת יותר ומשמחת יותר מהקודמת, כי 2020 הייתה זוועה בעיניי. מאחלת לכולם שנה טובה, שנה פוריה, שנה של סקרנות, שנה של עשייה, ואם לא התחלתם לעשות סבונים תתחילו, זה מגניב, זה עונה להרבה קריטריונים, זה מאוד מתאים גם לתקופה, מבחינה בריאותית ומבחינה אקולוגית, ומבחינת ההובי, שסוף סוף יש לנו הובי שלא משמין, ושלא צריך להוציא עליו המון כסף, ושבסופו של דבר חוסך לנו ולאחרים פסולת מיותרת לסביבה. אז תנו לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ, יש לי הרבה מידע, לפי דעתי חיוני ומאוד חשוב. יהיו סרטונים חדשים, אם יש לכם עוד שאלות תכתבו אותם כאן, אז אשמח לענות עליהם בסרטונים הבאים שלי. ואם יש לכם רעיונות של איזה סרטון ואיזה טכניקה או איזה סבון להכין, אני מאוד מאוד אשמח. אז ביי בינתיים, ויאללה, 2021 אנחנו באים. ביי.